הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים סמך דלת, סמך ה' סמך ו', מאמר חדש, וליוסף יולד בטרם תבוא שנת הרעב. עוד ר' למד ח' בעמוד סמך דלת. וכדי ניתנה הראו שימשה מסייפי אלמה, צייפי אלמה, סליחה, ר' למד ח', האדרנה למי לקדמי, וליוסף יולד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב. וגומר, רבי יצחק פתח. והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים, כטל מעת השם כרביבים עלי עשב, אשר לא יקרבה לאיש ולא ייחל לבני אדם. תח הזה. בכל יום וביומה, כד נאור הסלקה, איתר חד ציפרה, באילנה דה גינתה דה עדן, וכר יקלט זימלין ושרוויתה יזדקר בחרוזה, קרי בחייל. לכו אמרין, הורמן דבוריירי, מן מנחון דחמי ולא חמי, דקיימה באלמה ולא ידה, אלמה קיימה. למה שגיחין בעיקר הדמראון, אורייתה קיימה כמהיו, ולא משתד לבה. תב לא דלוי ברון, אלמה יקומון, ולא שחלטנו. ויילון קדיטאון יום דרה עליו, ויתרדון להון מאלמה. יש להם את חטא. נחזור לדברים ראשונים. וליוסף יולד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב. רבי יצחק פתח, והיה שארית יעקב בגויים, בקרב עמים רבים, כטל מאת השם כרביבים עלי עשב, אשר לא יקווה לאיש ולא ייחל לבני אדם. בואו ראה. בכל יום ויום, כשעולה האור, מתעורר ציפור אחת, באילן שבגן עדן, וקורא שלוש פעמים, והשרביט מזדקף, והכרוז קורא בכוח. חוקי הבחירה אומרים לכם, מי בכם שרואה ואינו רואה? לכאורה, אתה מסתכל, אבל אתה לא רואה את האמת. הנמצאים בעולם ואינם יודעים על מה הם נמצאים. אינם מסתכלים בכבוד ריבונם. התורה עומדת לפניהם ואינם משתדלים בה. טוב להם שלא נבראו. מפחיד. טוב להם שלא נבראו משנבראו. למה יקומו בלי תבונה? וי להם שיתעוררו, כשיתעוררו, עליהם ימי הרע. ויגרשו אותם מן העולם. הורמנה פירושו חוקים, דבוריירה פירושו של הבחירה. והיינו סוד הכתוב, ראה נתתי לפניך וגומר ובחרת בחיים. כמו שהתבר לפנינו. אז מה הכרוז אומר? הכרוז זה חוקי הבחירה. מה זה חוקי הבחירה? יש חוקים לבחירה? זה לא מושג שבטבעו או בהרכבה שלו הוא שגוי? לבחירה צריך להיות חוק? התשובה היא בוודאי. הבחירה שלנו היא לא בחירה מוחלטת. בחירה תלויה ברצון הבורא. ולכן אנחנו בוחרים בתוך איזושהי מסגרת של רצון הבורא. במסגרת הזו אנחנו יכולים לבחור. אנחנו לא הופכים להיות בורא, ויש חוקים לבחירה. מה הם חוקי הבחירה? שצריכים לבחור בחיים. והבחירה בחיים, בכל מה שאמר קודם, שצריך להסתכל בכבוד ריבונם, וזאת התבונה הגדולה של האדם. וכל ההסתכלות בתורה באה בשביל זה. באור הדברים. נודע שבכתרות כדרותא דצפרא, בחשכות שבבוקר, דהיינו בסיום הלילה, בעת שהחושך מתחזק, ונעשה זיווג זון, שמזיווגם יוצא אור היום,
בסוד מה שאמרו ז"ל, משמורה ג' אישה מספרת עם בעלה, אבל לא עמוד סמכי. כך כתוב בברכות. והרת הזיווג נמשך מזירה מפין לנוגבה, בסוד ג' קווים, שנמשכים בג' זמנים ובג' מקומות בסום, בסוד חולם, שורוק וחריק. ולפיכך, נכונים אלו ג' קווים בשם ג' דוכתה, או ג' שעות, וכאן נכנה אותם ג' זמנים. וזה אמרו, בכל יום ויומה, בכל יום ויום, כאן נאורה סלקה, עד ארחת ספרה. בכל, אומר, כשעולה האור מתעורר ציפור אחת באילן שבגן עדן, וקורא שלוש פעמים. ציפורה, ציפור, היינו נוקבה. ונתעוררה לזיווג כדי להוציא את אור היום. באילנה זה גינטה דעדן, דהיינו, עם זירנפין, זיווג עם זירנפין. מי זה זירנפין? עץ החיים שבגן עדן. וכרקלת זימנין, היינו שמקבל את ג' הקווים ממנו. המכונים ג' זמנים. ושרבית ההזדקף הוא שבט הדין שבתחילת הזיווג, כי יש תחיית האור. הוא מזדקף ומושל. בסוד השליטת הקו שמאל המתעוררת אז. וכרוזה קרי בחיל. לכוון אמרין הורמן דבוריירי, היינו סוד הכתוב, ראה נתתי. וגומר, ובחרת בחיים. כי אז... כי אז עם מהרת הזיווג מתגלה האור והנועם הנובע מקו אמצעי, שהוא סוד עץ החיים. והיינו חיים וטוב. וגודל מידת העונשים המרים המגיעים לרשעים שאינם רוצים להידבק בקו אמצעי. בדרך כלל כשהאור מאיר מלמעלה, אז צורת העונש היא על ידי כך שהאור מאיר למי שכדאי לו. למי שראוי לקבל את האור הזה, ואז ממילא מי שלא מקבל את האור, זה עונש בשבילו, והוא מסתלק. מי זה הרשעים? איך הוא מגדיר את הרשעים? שאינם רוצים להידבק בקו אמצעי, אלא בקו שמאל. מהו קו שמאל? הפרטיות. מה זה קו אמצעי? היחד. על זה הולכת רוב התורה. והיינו, אז זה קו שמאל, כשהוא עומד לבדו, המוות והרע. זה הקו שמאל. ואז, אומר לאדם, הוא בחרת בחיים. ונמצא שעל ידי בית מיני הערות אלו, הללו, מתגלה לצדיקים הבחירה בחיים. איזה בית מיני אורות? של השמאל והקו האמצעי. אם יש תארת השמאל והוא בוחר בקו האמצעי. אם אין את הקו שמאל, אין לו על מה להתגבר, אין פה בחירה. אצל האדם. לא אצל הבורא. הבורא יכול לבחור בלי שמאל. ולפיכך הם המכונים, הורמני דבורה הרי. דהיינו חוקי הבחירה. מי? אותו בית הקווים. וזהו שאומר הכרוז, מן מנחון דחמה ולא חמה, מי כם רואה ולא רואה? ראייה עושות חוכמה, והדבקים בקו שמאל ולא בימין, הם רואים, לכאורה יש אור חוכמה גדול, ואינם רואים.
למה? כי הם דבקים בקו שמאל. קו שמאל זה פרטיות, לכאורה יש אור גדול. הם לא רוצים ללכת באמונה. הם רואים ואינם רואים. כי החומה שבשמאל לא תאיר בלי התלבשות בעוד החסדים שבימין. אבל הם רוצים רק את הפרטיות שלהם, הם לא רוצים את הימין, הם לא רוצים אמונה, הם לא רוצים יחד. ועל כן אף על פי שיש שם חוכמה, שהוא סוד רואים, בכל מקום אינם מקבלים חוכמה. מחמת, חיסרון לבוש החסדים, ועל כן אינם רואים. וזה שכתוב, דקיימה בעלמה ולא ידע, על מה ידע? על מה קיימה, סליחה. זה שנאמר, להדבקים בימין ולא בשמאל. שיש להם קיום בעולם, על ידי אור החסדים. אבל אינם יודעים על מה הם נמצאים. מה, זה לא טוב להיות מאמין? אז זה מצוין. אבל יש יותר מאמונה, יש קו אמצעי. כלומר שחסר להם בחינת גר, כי הרת ימין בלי שמאל, היווק בלי ראש. ולכן, גם ימין לבד, יש לו קיום, אבל רק בקטנות, והוא לא מקיים את התכלית הרצויה שהיא קבלת ההטבה השלמה. ולא ידע על מה קיימי, ונמצאים אלו ואלו הם הדבקים בשמאל, הן הדבקים בשמאל והן הדבקים בימין, בלי השמאל, זה לא משגיחין ועיקר הדמרון. זו אמירה מאוד, לא יודע אם להגיד קשה, אבל מאוד מדויקת. זאת אומרת, מי שאומר, אני רק מאמין, אני לא צריך גדלות, אני מאמין, אומר, הוא לא משגיח בכבוד אדונו. למה? כי אדונו רוצה שתקבל יותר, הוא רוצה שתקבל את הכל. אתה מחליט שאתה רוצה רק קצת, הוא רוצה שאתה תהיה יותר. כמו שבן אדם אומר, אני לא רוצה תפקיד גדול, אני מספיק לי ככה. אבל יש לך כישרון לעשות תפקיד גדול. איך אתה אומר לעצמך, אני לא רוצה? כי אין לך חשק? זה, בגלל זה אתה לא רואה את כבוד המלך. אתה רואה את הנוכחות הפרטית שלך. שלאלו יחסר חסדים, דהיינו לאלו שהולכים בקו שמאל, ולאלו יחסר חוכמה, אלו שהולכים בקו ימין. וכל זה עלתה להם משום דאורייתא, קיימא כמהו. התורה מונחת מולם, ולא משתת ליבה. אבל הם אומרים, אבל אני לומד תורה. אבל אתה לא משתדל בה. מה זה להשתדל בה? לחדור לפנימיותה. הוראית פירושו קו אמצעי. שהוא סוד זירן בין הנקרא תורה. המייחד, בית קווים זה בזה. ומשום שהם בקצוות, או בימין או בשמאל, וקו אמצעי עומד לפניהם, אינם משתדלים להידבק בו. לכן לא משגיחין בעיקר הדמריון, כמו שמפרש לפנינו. ולפיכך, טבלון זה לא עברון. על מה יקומון ולא סחלטנו. כי לא יזכו למוחין הנמשכים מקרב האמצעי. הנמשכים ישראל סבא ותבונה, אבל לא מוצא מכבר. ויילון, קד יתאון יום דירה עליו. היינו, בית שיהיה זיווג זון שבתחילת הזיווג שלו את השמאל הנבחל נימי רע, אז התגלו האנשים המרים שבשמאל ויקרתו מן העולם. כשמתחיל הזיווג הוא מתחיל בשמאל. וזה נבחל נימי רע, השאלה אם בן אדם יכול להתגבר עליהם או לא. מי שלא ראוי ולא הולך ליחד, לא הולך לקו אמצעי, אז הימי שמאל האלה הורגים אותו. אז מתגלים האנשים המרים שבשמאל. ויש לה מתת. מה נינון יום מן דרה? איסל כדעתך דהינון יום מדסיבו? לא אחי. דה יום מדסיבו, איזכה בבנין ובני בנין, יום מתתיו אינון, מה נינון יום מן דרה? שואל, מה הם ימי רע? אם יעלה על דעתך שהם ימי זקנה, אינו כן. למה? כי ימי זקנה, אם זכה בבנים ובני בנים, הם ימי טוב. ואם כן, עדיין נשאר בשאלה, מה הם ימי רע?
אז בן אדם חושב, אולי ימי זקנה שאין בי כבר כוח, הם ימים רעים. אומר לו, אם זכית בנים, בני בנים, גם אם אתה זקן, זה לא ימים רעים. אז מה זה ימים רעים? רש מהם. רש מהם. אלא היינו, כמו דאיתמר, דכתיבו, זכור את בורך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרע. לבינו יומן דסיבו, אלא רזה דמילה, כד ברא, קודש ברוך הוא עלמא, ברא לי, בעת ון דאורייתא, וכל אות ואות, על התקמי, עד יתקיימו כולו, עת ון באות בית. אז בכל עינון אלפה ביתות, דתגלגלו עת ון, כולו קיימה למברי עלמא. עוד רשמם. אלא, שואל מה הם ימי הרע, אלא הם כמו שלמדנו, שכתוב, וזכור את בורך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרע. הם אינם ימי הזקנה, כמו שראינו באותו קודמת, אלא לעשות הדבר, כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ברא אותו באותיות התורה, וכל עוד ועוד נכנסה לפניו, עד שנתקיימו כל האותיות באות בית. למה? להיותה סוד הברכה. והכן ממנה נברא העולם. עולם חסד יבנה. וכל אלו אלפביתות שנתגלגלו האותיות, דהיינו שנתגלגלו על רש למד א' מיני אלפביתות פנים, ועל רש למד א' מיני אלפביתות אחור, כנודע, כולם עומדים לברוא בהם העולם. דהיינו אחר שקיבלו סוד הברכה מאות הבית. מה שאומר, אין אותיות חסרות, אבל בתנאי שהברכה שורה בהם. איך הברכה יכולה לשרות? הברכה יכולה לשרות רק על ידי קו אמצעי. כפי שלמדנו, לא מצאתי כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אז כל האותיות שאתה רוצה להשתמש בהן, שיבואו לתורה הקדושה, שנקראת בחינת שלום, קו אמצעי, דרכי הדרכי נועם, בכל נתיבותיה, שלום. אז אם אתה רוצה להגיע לבחינת השלום שבתורה, אז מה אתה צריך? קו אמצעי. אתה צריך להתקלל בבית. שתהיה לך, יהיה לך קו אמצעי, לך שלום, אז האותיות גם יוכלו להתקלל בבית הזו, ולהחזיק את הברכה בכל אחד ואחד מהאותיות. אבל כולם צריכים לקבל את סוד הברכה מאות הבית. מה סוד הברכה? המוכנות לוותר על השמאל. אם יש את הכוח הזה, מוכנות לוותר על השמאל, אז אפשר לשלב את הימין והשמאל, כי השמאל הוא הבעייתי. כי כשהוא עומד לבד הוא מוות. גם הימין כשהוא עומד לבד הוא לא טוב. אבל הימין כשהוא עומד לבד, יש לו קיום, אבל אין לו שכלול. ולכן גם אותו לבד לא כדאי. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מי הוא אותו הכרוז שמתעורר וקורא בגן עדן שאלה שנייה, מי הם חוקי הבחירה ומה הם אומרים? שאלה שלישית, מהי הסבר את המהלך של הדבקים בקו שמאל בלא ימין? ומדוע גורמים למוות? מדוע נקראים רואים ולא רואים? שאלה שלישית, רביעית. הסבר את המהלך של הדבקים
בימין ולא בשמאל. מדוע הם לא יודעים על מה הם קיימים? שאלה חמישית. מדוע הדבקים בשמאל והדבקים בימין נחשבים שאינם משתדלים בכבוד ריבונם, אינם מסתכלים בכבוד ריבונם? עד כדי שטוב להם שלא נבראו מאשר נבראו. שאלה הבאה, מתי מתעורר השמאל בזיווג וכיצד נכון להתגבר עליו? שאלה שביעית. כיצד ניתן להשתמש בכוח האותיות כדי שישמשו לבריאת עולמו של האדם והעולם? עד כאן היום, תודה רבה.